سلام عليكم الحباب سلام عليكم. באקה היא עיר שמתגוררים בה כ-28,000 תושבים. היא עיר מרכזית באזור המשולש, כאשר היא מחברת בין צפון ודרום המדינה. היישוב באקה אל-גרבייה התפתח באופן ספונטני. כל בית עשה לעצמו באר ספיגה שיספוק את הביוב ומי שפכים של המשק ושל הבית. ואז שהיישוב התרחב והתחיל להיות תעסוקה ועשייה ותעשייה, אז התחילו ביישוב לבנות רשת של ביוב. השפכים זרמו לוואדי אבו נאר, וזה זהם את הוואדי ואת האזור ואת החיות בר עד שהופעל המט"ש. אבל לצערנו עד היום כמעט 200,000 קוב של שפכים שעוד זורמים בוואדי בגלל שלא הוסדר לבתים שטרם חוברו לרשת הביוב האזורית. תאגיד מי עירון השנה כבר חיבר 1,500 בתים לרשת שהקים אותה בשכונות, וזה זורם למט"ש, למכון טיהור שפכים. אנחנו החקלאים הערביים גם נשתמש במי קולחין. יש לי חקלאי שבשנה צורך מים ב-200,000 שקל, מים שפירים. תתאר לעצמך היום הוא ישלם חצי, 100,000 שקל. דבר שיחזק את החקלאי לעבוד בחקלאות וישמור על השטח החקלאי שלו. מאחוריי רואים את המשך התוואי של גדר ההפרדה, שהוא בעצם חוצה את ואדי אבו נאר. בנו גשר וסגרו מעבר המים בסורגים. בימי חורף וגשומים מגיע לכאן שיטפון שבעצם אוסף ושוטף את הפסולת, כמו פסולת החקלאית, ניילונים, קרטונים וכדומה, הם סותמים את הסורגים, ואז המים צפים, חוזרים בחזרה, גורמים לנזקים בחקלאות הפלסטינאית, ושוב מגיעים בחזרה לוואדי אבו נאר. ואדי אבו נאר בעצם עד היום סובל מזיהומים. נחתם בעבר הסכם הבנות בין ראשי הערים. המטרה של ארגון ידידי כדור הארץ בעצם לשקם את ואדי אבו נאר, לאפשר הקמת טיילת סמוך לאורכו של ואדי אבו נאר, וכל מה שאנחנו רואים כאן, כמו מי ביוב, שריפות פיראטיות וכדומה, הכל באמת ייעלם ויהפוך למקום שנעים להיות בו, נעים לבקר בו, ואיכות חיים. אנחנו התחלנו היום לעבוד על מודעות. אנחנו מנסים לעבוד על מודעות בכל בתי הספר. אנחנו קבוצת נוער מידידי כדור הארץ, נאמני מים וסביבה. אנחנו מחלקים פוסטרים מול החנות שלי נקי. המטרה של הקמפיין היא לשמור על עיר נקייה ולעודד ניקיון מול החנויות. אנחנו מסתובבים ומחפשים על נפגעים שפוגעים במי התהום ומדווחים לעירייה. במכשיר GPS הזה אנו קובעים את המקום שנפגע כדי שיהיה יותר קל לעירייה להגיע למקום. זהו באר באקה, מקור המים החשוב שממנו באקה צמחה בעבר. היום אינו בשימוש כי באקה מסתמכת על מי מקורות. באר באקה לאחר הפסקת השימוש בו הפך להיות מקום של תחנת מזבלה בירתית של השכונה. סגן ראש העיר אברהים מוואסי ומתנדבים מתוך השכונה עבדו יחד על שיקומו והפכו אותו לאחד מהתחנות הראשיות של שביל השכנים של באקה, שבעצם מהווה נקודה להטמעת החינוך הסביבתי ושימוש חכם במים בתוך באקה. אנחנו כאן נמצאים בתחנת המעבר. עיריית באקה בעצם מאפשרת לכל תושב בבאקה לפנות עד 3 קוב פסולת מוצקה ופסולת אחרת. כאן אפשר להשליך את הפסולת המוצקה, בצד השני את הגזם, כאן למטה את הפסולת הביתית. תחנת המעבר בעצם היא הפתרון האידיאלי לתושבי באקה על מנת לעזור לנו לשמור על באקה נקייה ואיכותית. על פי הטופוגרפיה של היישוב, חלק מהיישוב שזה מהווה 40%, הזרימה של הביוב היא לכיוון צפון. לכיוון צפון זאת אומרת הביוב לא יגיע למט"ש. אז אנחנו נצטרך להקים תחנות שאיבה שידחפו את הביוב לכיוון דרום. עשינו עצומה והחתמנו עליה ראשי מועצות, החתמנו עליה רופאים וכבר התוכנית אושרה, ואני מאמין עם אישור התקציב של המדינה עוד חודש יתחילו לבנות את תחנת השאיבה הצפונית.
היישוב באקה והעירייה סובלת מזה שיש לנו מחסור בכוח אדם בשביל לאכוף את החוקים של איכות הסביבה, של התעבורה והתחבורה ביישוב. זה אחת הבעיות הכרוניות ביישוב. באקה היא מקום שצועד קדימה, עיר שאנחנו מנסים לבנות אותה מחדש, ואנחנו כאן.